שלום, אני דרור מקוסמטיק דיל, ואני רוצה לקחת אתכם לסיור קטן אצלנו בחנות ולהראות לכם את המגוון מוצרים שיש לנו לגבי כל מה שקשור במקצועות היופי, שעווה, קוסמטיקה, פדיקור, כל מה שקשור במקצועות היופי, בניית ציפורניים וכדומה. יש לנו מיטות עיסוי, גם בתחום העיסוי אנחנו מתמחים, יש לנו מיטות עיסוי מכל הדגמים כמו שאתם רואים, עם ידיות, עם חור לראש, עם כרית, תיקי נסיעה, יש לנו מיטות עם מזרון מאוד מאוד עבה, מיטות עולות ויורדות בגובה, שניתן לכוון אותן לכל גובה, מתאימות לכל הגבהים. כמו כן יש חור במיטה עם כרית נוספת, שמנים, אבנים חמות יש לנו, מתקנים לאבנים חמות. אנחנו מתמחים בתחום הזה של העיסויים, כמו שראיתם, ואנחנו רוצים לקחת אתכם לפינה של בניית ציפורניים. יש לנו את כל מכונות השיוף שקיימות בארץ, אנחנו מחזיקים את כל הסוגים. בתור יבואנים אנחנו מחזיקים גם את כל החלקים. מה שאתם רואים כרגע זה רק דוגמה לתצוגה, אבל יש לנו את כל מה שאתם צריכים. גם מנורות UV, גם מכונות ייבוש, גם מנורות ליבוש לק, סילרים, UV 54 וואט, 18, 36, 9 וואט. יש לנו את החומרים עצמם לבניית ציפורניים. יש לנו פה מכשיר עדים לקוסמטיקה. מכשיר עדים יש לנו גם דיגיטלי, גם לא דיגיטלי, אנחנו הכי זולים בארץ והכי טובים. גם בזה אנחנו יבואנים של המוצר עצמו. יש לנו פה עגלות קוסמטיקה, אמבטיות פרפין, אנחנו מחזיקים גם פרפינים. יש לנו לופות דיגיטליות 7 אינץ', 3 אינץ', 5 אינץ'. יש לנו בכל הגדלים, בכל הסוגים ובכל המחירים של הלופות. עגלות הן מגיעות עם מגירות, עם קערות, חור ללופה, מימין, משמאל, גלגלים. יש לנו כיסאות פנאומטיים, גם עגולים עם גב, גם בלי גב, רגליות, כיסאות לפדיקור, כמו שאתם רואים עם מגירות. יש לנו סטים ג'קוזי מפוארים, ויש לנו עוד יותר מפוארים, אלה מפוארים, אבל יש לנו עוד כמה דרגות מעבר. הרגלית הזאת היא מתכווננת לרגל ימין, ולרגל שמאל ניתן לכוונן אותה, ניתן לקרב אותה בצורה כזאת ללקוחה, ניתן להרחיק אותה. יש לה בוכנה הידראולית, לא פנאומטית, וזה הבדל שמשדרג את הכיסא בהרבה רמות. ניתן לשים על זה ולשלב על זה ג'קוזי לרגליים, על המתקן הזה פה, על המשטח עבודה הזה, על השיש. ויש לנו את הטופ של הטופ למכוני קוסמטיקה יוקרתיים, שמתאים היום כבר לכל כיס, לכל מכון, ולכל אחת שתרצה לשדרג וליהנות ולפנק את הלקוחות שלה ולהתפנק בעצמה. יש פה ידיות נשלפות, יש פה מדף לידיים, לפלאפונים, לכוסות שתייה חמה, בר. יש לו מגוון שיטות עיסוי, תוכלו לראות את זה באתר שלנו גם. ניתן להגיע לכאן לתדרוך, להסבר, להדגמות. אפשר להזמין את זה בכמה צבעים, בכמה דגמים. יש כל מיני פונקציות לשיטת עיסוי שונות. ניתן להרחיק את הכיסא, לקרב את הכיסא, להשקיף את הכיסא. יש פה ברז מים לשטיפת הרגליים. אחרי הפדיקור, לנקות ללקוחת הרגל עם מים חמים, קרים. יש מאחורה כניסה לאינסטלציה של מים חמים, של מים קרים, של יניקת ביוב, בשביל לנקות את הזה. זה מאוד מאוד סטרילי המערכת הזאת. יש לה מערכת פילטרים. ברז מים חמים, ברז מים קרים, סגירה, נעילה, הפעלה, כיבוי, תאורת פנים צבעונית. זה לגבי הכיסא הזה, הסט הזה, מאוד מאוד מומלץ. יש לנו פה עגלת 3 מדפים דגם Z, שזה הדגם הנחשב, זה מה שכולם היום מחזיקות במכונים שלהם. יש לנו דילים לשעווה, יש לנו דילים זולים יותר, יש לנו דילים יקרים יותר, יש לנו שעבות של דפי לב, יש לנו מחממי שעווה מכל הסוגים, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד מאוד מקצועית, אך ורק מקצועית. יש לנו את הכיסא פדיקור הזה, שהוא בא כסט, עם הסט המפואר הזה, מקבלים אותו ביחד, על כל קנייה מתנה. ויש את המיטה המפוארת לקוסמטיקה, שזאת מיטה מפוארת, עם ידיות, מגירות, חור לראש, כרית לעיסוי, מתקן לגליל נייר, יציבות מקסימלית. מי שתשב על הקצה של המיטה, המיטה תישאר יציבה ולא תזוז ולא תתנדנד, להבדיל ממיטות אחרות, שאם יושבים בקצה, המיטה מתהפכת כלפי פנים. זהו,
נשמח לראות אתכם אצלנו ולשמוע, לשמוע איתכם על קשר. תודה רבה.